אני שמחה ונרגשת לראות אתכם כאן, איתנו. נמצא איתנו פרופסור שלמה נוי, דיקן הפקולטה למקצועות הבריאות. פרופסור רמית רבונה שפרינגר, מנהלת מרפאת הזיכרון והפסיכוגריאטריה בשיבא. דוקטור סיגלי רז זלצמן, חברת סגל בחוג לספורטרפיה ומנהלת בנק המוחות הישראלי. נמצאים איתנו בוגרים של החוג שלנו לספורטרפיה, מרצים מהחוג לספורטרפיה, סטודנטים, מאמני כושר, מרפאות בעיסוק, פיזיותרפיסטים, והרבה אנשים שהתחום של דמנציה נוגע לליבם, נוגע בהם אישית. אז קודם כל בוקר טוב לכולם, ואנחנו שמחים לראות אתכם איתנו. שמי אלה בין, אני ראש החוג לספורטרפיה, ואנחנו מאוד שמחים להיות שותפים לדרך עם שיבא ולהרים את הנושא של פעילות גופנית ודמנציה. דמנציה פוגשת כל אחת וכל אחד מאיתנו במקום אחר, בעולם של אוכלוסייה הולכת ומזדקנת. כולנו נחשפים בצורה כזאת או אחרת לדמנציה, בין אם באופן אישי על ידי קרוב משפחה, בן משפחה או אנחנו שאנחנו חווים דמנציה, ובין אם כמטפלים, כמאמנים, שאנחנו עובדים עם חולים בשלבים שונים של דמנציה או ממש לפני הדמנציה. באופן אישי, גם סבתא שלי וגם חמותי נפטרו שתיהן אחרי שנים שסבלו מדמנציה, וחוויתי את האובדן, את האובדן של האיש בעודו בחיים. זה לא רק אובדן הזיכרון, כולכם יודעים שזה הרבה יותר מאובדן הזיכרון, זה האדם הולך לנו לאיבוד, אנחנו עדיין אוהבים אותו, הוא עדיין שם, אבל משהו מהאישיות שלו וממי שהוא היה הולך ונעלם לנו מול העיניים. לצערנו הרב, הטיפול התרופתי בדמנציה עדיין לא מספק, אין לנו תשובות תרופתיות מספיק טובות. בשנים האחרונות הולך ועולה הנושא של פעילות גופנית ככלי למניעה, ככלי להאטה וככלי לשמירה על אורח חיים כמה שיותר טוב, גם אם אנשים, ברור שאם אנשים מבוגרים, אבל גם אם אנשים שכבר סובלים מתסמינים של דמנציה כאלה ואחרים. זה משתלב מאוד מאוד יפה עם חזון החוג שלנו לספורט תרפיה, כי החזון שלנו אומר שפעילות גופנית היא נכונה לכולם. פעילות גופנית כחלק משמירה על אורח חיים בריא, כחלק משמירה על איכות חיים, אנחנו צריכים להנגיש אותה לכולם, גם לאנשים שקשה יותר להגיע אליהם בין מסיבות פיזיות או מסיבות מנטליות. ולכן אנחנו מקיימים בחוג התמחות בספורט טיפולי, שבתוכה לומדים גם איך לעבוד עם חולי דמנציה ואיך לעבוד עם אנשים מבוגרים שסובלים מקשיים כאלה או אחרים. אני רוצה להודות מאוד לחנה ססון ולגברת ענבל וייסמן, שהיא בוגרת שלנו, שלמעשה תקתקו את היום עיון הזה. תודה רבה, בלעדיכן זה לא היה קורה. ואני רוצה להזמין עכשיו את פרופסור שלמה נוי לברך.